אז כולם מדברים על זה שהשווקים העולמיים שוברים שיאים, אבל האם כל האופטימיות הזאת באמת מחזיקה מים? בסקירה של היום אנחנו הולכים לפרק בדיוק את זה, את כל הסתירות שמתחבאות מתחת לפני השטח, כדי שננסה להבין, אתם יודעים לאן כל הסיפור הזה הולך. טוב, והסיפור הגדול של היום, הסיבה שאנחנו בכלל מדברים, זה המספר הזה, 3. זה היום השלישי ברציפות שמדד המניות העולמי פשוט קובע שיא חדש. כן, החגיגה לגמרי נמשכת. אוקיי, אז כדי להבין אם הריצה המטורפת הזאת בכלל יכולה להחזיק, הנה מה שנעשה היום. נתחיל עם השווקים הגלובליים, נצלול לראות מי המנצחים ומי המפסידים הגדולים, נחפור קצת בנתונים הכלכליים, נקפוץ לשוק הקריפטו, ובסוף ננסה לאזן בין כל האופטימיות הזאת לסיכונים האמיתיים. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז החלק הראשון, השווקים ב-C. בואו נבין מה בעצם דוחף את כל הרלי הגלובלי הזה קדימה. מה המנועים שלו? אז ככה, המנוע המרכזי, וזה לא יפתיע אף אחד, הוא כמובן מניות הטק הגדולות מארצות הברית. הן מובילות את כל המהלך. אבל, וזה חשוב, שימו לב מה עוד קורה מסביב. הדולר נחלש ומחירי הזהב רק עולים. מה זה אומר? זה אומר שמשקיעים מחפשים איפה לשים את הכסף שלהם, והם לא רוצים להישאר במזומן. ובמקביל, תשואות האג"ח הממשלתיות יורדות, וזה האיתות הכי ברור שהשוק פשוט צועק, אנחנו מצפים להורדת ריבית. והציטוט הזה של מוחמד אל-עיריאן, וואו, הוא פשוט מסכם את כל הסיפור בצורה מושלמת. תחשבו על זה רגע. השוק מתמחר סיכוי של 87% להורדת ריבית. זה אימור מטורף. וכל זה קורה כשהאינפלציה, תזכרו, עדיין עומדת בעקשנות על כמעט 3%. הרבה מעל היעד. זה בדיוק המתח המרכזי שאנחנו מדברים עליו. אוקיי, אז הסביבה הכלכלית הזאת באופן טבעי יוצרת מנצחים ומפסידים ברורים. בואו נראה מי מה שנקרא פורח במצב הזה, ומי קצת מרגיש את הלחץ. וכאן רואים את הפיצול הזה בצורה הכי ברורה שיש. זה ממש סיפור של שני עולמות. מצד אחד יש לנו את ענקיות הטק. תראו את המספרים של NVIDIA ופלנטיר. צמיחה פשוט פנומנלית. ומצד שני, סקטור הפרייבט אקוויטי. חברות כמו KKR וקרלייל רושמו את הירידה הכי חדה שלהן מזה 4 חודשים. הפער פשוט עצום. וברור, זה לא רק ענקיות הטק, אנליסטים תמיד מחפשים את ההזדמנות הבאה. את הדבר שאולי השוק עוד מפספס, דוגמה ממש מעניינת מהימים האחרונים, היא ההמלצה של UBS על הוקה, מותג הנעליים. הם טוענים שזו מניעת צמיחה שהשוק פשוט עוד לא מעריך אותה נכון. בהחלט משהו לעקוב אחריו. יפה, אז בואו נחפור עכשיו קצת יותר לעומק. כי מעבר לכותרות הגדולות, הנתונים הכלכליים עצמם, הם מספרים סיפור הרבה יותר מורכב, ולדעתי, גם הרבה יותר מרתק. והנה דוגמה מצוינת לסתירה הזאת, משהו שהאנליסטית ליז אן סונדרס הצביעה עליו. תראו את זה. מצד אחד, מחירי הבתים בארצות הברית יורדים, וזה כבר חודש שלישי ברציפות. זה סימן להתקררות. אבל מצד שני, מה קורה עם ציפיות האינפלציה של הציבור? הן פשוט מזנקות, עד ל-6.2%. זה שני כוחות שמושכים לכיוונים הפוכים לגמרי. אם זה לא מספיק מורכב, הנה עוד נתון שצ'רלי בילל שם עליו את האצבע, והוא קצת מדאיג. 1.19%. זו תשואת הדיבידנד של ה-S&P 500, והיא ברמה הכי נמוכה שלה מאז, שימו לב, בועת הדוט-קום. מה זה אומר בתכלס? זה אומר שמשקיעים משלמים היום מחיר מאוד מאוד גבוה על מניות, ביחס לרווחים שהם באמת מחלקות להם. וזה סימן די קלאסי לשוק שנמצא בערכות שווי גבוהות, אולי גבוהות מדי. והגרף הזה של מייקל בטניק, הוא פשוט תמונה מושלבת שמסכמת לאן הכסף זרם בחודש האחרון. רואים את זה שחור על גבי לבן. הכסף נכנס חזק למניות המובילות וגם לזהב, שנתפס כחוף מבטחים. ואיפה רואים ירידות? בביטקוין ובנפט. כלומר, יש פה בריחה מאנרגיה וקריפטו, ויש נהירה למניות ולזהב. טוב, והזכרנו קריפטו, אז אי אפשר לדבר על תיאבון לסיכון בלי לקפוץ רגע לעולם המטורף הזה, כי שם נראה שהסנטימנט השורי חזר, ובגדול. רק תראו את זה, האופטימיות פשוט גואה. אנליסטים מובילים מדברים על ציפיות שוריות לאתיריום, יש פה איתותים טכניים חזקים לדודג'קוין, ויש יעדי מחיר של $200 לסולנה ואבלנץ'. בקיצור, אחרי התיקונים האחרונים, נראה שהאמון וההתלהבות חזרו לשוק הזה, ובגדול. אבל, כמו שתמיד קורה בעולם הקריפטו, איפה שיש רווחים גדולים, יש גם המון תשומת לב. ולא רק ממשקיעים. הדיווחים האלה, על כך שמשפחת טראמפ לכאורה מרוויחה מיליארדים מקריפטו, מיד מציתים מחדש את כל הדיון על רגולציה. וזה, בסופו של יום, עדיין נשאר ענן אי-הוודאות הכי גדול שמרחף מעל כל השוק הזה. אוקיי, אז בואו נסכם את כל זה, אנחנו מגיעים לחלק האחרון, והכי חשוב בעצם, משחק האיזונים. איך לוקחים את כל האופטימיות הזאת שרואים בשוק, ומאזנים אותה מול הסיכונים, שהם מאוד ממשיים. ובשורה התחתונה, האימור של השוק הוא די פשוט.
הציפייה, או יותר נכון הדרישה, היא ל2-3 הורדות ריבית עד סוף 2025. המשקיעים פשוט בונים על זה שהפדרל ריזרב ימשיך לתמוך בשוק ויוריד ריבית במהלך השנה הקרובה. זה כל הסיפור. וזה מביא אותנו בדיוק לקונפליקט המרכזי. זאת מלחמת החבל האמיתית שמתרחשת עכשיו. מצד אחד יש את הטיעון השורי שאומר, הפד יתמוך בנו, הוא לא ייתן לשוק ליפול. ומצד שני יש את הטיעון הדובי שאומר, רגע, אבל מה עם המציאות? מה עם האינפלציה שלא יורדת? ומה עם כל המכסים והבעיות בסחר העולמי? ובסופו של דבר כל מה שדיברנו עליו מתנקז לשאלה האחת והיחידה הזאת. זו השאלה שגם מועמד עלי ריין בעצם מציב במרכז. מה יקרה אם האינפלציה תישאר גבוהה? אם היא פשוט תסרב לרדת? האם כל האמון הזה של השוק בפד יחזיק מעמד? כי התשובה לשאלה הזאת היא כנראה מה שיגדיר את הכיוון של השוק כולו בחודשים הקרובים.